שבכוונתם לחדש אותן במלאת שנתיים למחאה בסוף החודש הבא. פרשת מלכה לייפר. בפרקליטות מבקרים את החלטת בית המשפט המחוזי בירושלים שעשויה לעכב שוב את הסגרתה לאוסטרליה. מדווח כתבנו לענייני משפט יובל הראל. הפרקליטות הגישה בקשה לעיון מחדש בהחלטת בית המשפט המחוזי בירושלים שאפשר אתמול לבאי כוחה של לייפר הנאשמת בפדופיליה באוסטרליה להביא חוות דעת נוספת מטעמה. זאת לאחר שצוות המומחים שמונה על ידי בית המשפט עצמו קבע כי לייפר כשירה לעמוד לדין. עורכי דינה של לייפר מסרו בתגובה כי הפרקליטות מנסה לרמוס את זכויותיה. מזג האוויר למחר מעונן צפויים שינויים מקומיים אך תחול עלייה קלה בטמפרטורות. אלה החדשות. בחסות שטראוס מים יצרנית ברי המים תמי אב. I should have gone to the bear, is it bone, is it bear? Then I got a coho, then the booba, is it a head on the way the booba? Is it the booba? Is it the ball? In it, well, guys, today I'm coming to you, though I'm gonna be booba. Let's go. Big, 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 K. Wow, this is a boo. Okay, guys. זה מה שאמרו שאין להם כסף? כן. 200 שקל כאילו אין להם. זה מה שיהרוג אותם. אמא, הם רוצים שאנחנו נרד לגינה ולעשות אוקיי. אבל עד עכשיו הם בסדר. וויו, קמיון. וואו. באמת? כן, יולי אמרה לי, אני חושבת שהוא מפגר, לא לדבר איתו. כי הם היו קרובים. כן, היא לא מדברת איתו. וואו. יו. באת להציל אותנו. תודה מתוק. חמוד, מכולם רק הוא בא אלינו. היי. אתה מסתכל, אתה רואה? תודה רבה. תודה חמוד. היא עושה פירון? בן כמה? Well. Okay. So